אני אדבר על חומרי מילוי וטיפולי בוטוקס. הטיפולים הללו, טיפולי בוטוקס, חומרי מילוי, אני אפרט עליהם עוד מעט, בהדרגה תופסים תאוצה והופכים להיות ביחד אולי הטיפול הסתתי המקובל ביותר. ב-2009 בארצות הברית בוצעו מעל 2.5 מיליון הזרקות של בוטוקס, מעל מיליון הזרקות של מילוי בחומצה היאלורונית שאני אפרט עליה עוד מעט, והתדירות עולה, וגם בישראל משתמשים יותר ויותר. זה כבר טיפול שהופך להיות פשוט ומקובל. אני אתחיל בחומרי מילוי. חומרי המילוי משמשים לטיפול בקמטים שנקראים קמטים סטטיים. הכוונה היא לקמטים שנוצרים בגלל איזשהו, בדרך כלל איזושהי צניחה או אובדן של נפח. כמו שדוקטור מצ דיברה בהרצאה שלה, עם הגיל ישנה, יש הידללות של השומן התטורי, יש ספיגה של עצם וחסר נפח, וחומרי המילוי משמשים להשיב את הנפח הזה שעובד עם הזמן. בגדול מחפשים את חומר המילוי המושלם. חברות התרופות ככה משנות ומגוונות. חומר מילוי מושלם, חומר בטוח שהוא לא מסרטן ולא אלרגני, לא יוצר גושים, משהו שהוא קל להזרקה, פשוט להזרקה, משהו שהוא מחזיק לכמה שיותר זמן, וכמובן שההזרקה שלו היא פשוטה ולא כואבת, ומיידית אחר כך חוזרים לפעילות. ויש הרבה מאוד חומרי מילוי, בגדול מקובל לחלק אותם לזמניים ולקבועים. חומרי מילוי הזמניים, העיקרי שבהם זה חומצה היאלורונית, קיימים חומרים נוספים כמו קולגן, כמו קלציום הידרוקסיאפטית או חומצה פולילקטית. חומרי המילוי הקבועים כבר לא כל כך נמצאים בשימוש היום בגלל תופעות לוואי שונות. בעבר היו משתמשים, אולי יש מקומות שעדיין קצת משתמשים היום, זה בסיליקון ובביואלקמיד. אז אני אתמקד בחומצה היאלורונית. זה חומר המילוי המקובל ביותר, נפוץ ביותר כיום, ויש לו המון יתרונות. זאת אומרת, זה חומר שהוא טבעי, הוא גם כך נמצא בגופנו, בעצם בכל בעלי החיים החולייתנים, ויתרון שלה שהיא סופחת מים. גם תפקידה ברקמה אצלנו, כשנמצאת אצלנו בגוף, זה לספוח מים, וזה גורם לה להתנפח בעצם ולתת נפח. החומצה היאלורונית היא לא אימונוגנית, זאת אומרת שכמעט ואין לה תגובות אלרגיות. בניגוד לקולגן, שבעבר היה צריך לעשות טסט מקדים, לראות אם הבן אדם אלרגי או לא, חומצה פשוט אפשר להזריק וזה הכל, ומאוד נדיר שבן אדם יהיה אלרגי לחומר הזה. עם הגיל, כחלק מתהליכי הזדקנות, הכמות גם שלה יורדת, ובהחלט יכול להיות שיהיה מקום באמת להוסיף אותה בצורה חיצונית. והאפקט הוא מאוד טבעי, כי היא מוזרקת לאזורים בהם היא הייתה גם כך קיימת מלכתחילה, וכפי נראה דלדלה. אפשר למלא קמת או להרים אזור, תכף אני אראה בדיוק. התהליך הוא קצר, אחרי לחוש קצר במשחה, משחה מהלחשת, עוברים על האזורים ומזרקים, תכף נראה, ויכולים להיות אולי סימנים קטנים, דימומים קטנים והדמומיות, אבל אפשר לחזור לפעילות מיידית, אין כאבים, לא צריך מנוחה, מה שנקרא אין דאון טיים. התוצאה היא מיידית, מתגברת אולי טיפונת אחרי כמה ימים עם ספיחת מים, והתוצאה מחזיקה כתלות בחומר בין חצי שנה לשנה וחצי, גם תלוי החומר המוזרק וגם תלוי האזור המוזרק, עד כמה הוא בתנועה, ככל שהוא בתנועה יותר הוא יאבד את החומר קצת יותר מהר. עוד יתרון, יתרון נהדר, זה שיש לנו חומר שיכול למחוק. המחק שלנו, היאלורונידה, זהו אנזים שגם קיים באופן טבעי בגופנו ומפרק את החומצה. הגוף יודע לפרק אותה. כך שאם הפציינט לא מרוצה מהתוצאה, כי זה קצת מלחיץ לפעמים לעמוד בפני טיפול אסתטי ולא לדעת איך אתה תראה אחרי זה, אפשר למעשה להזריק את האנזים ולבטל, בעצם לגרום להמסע של חומר. לא שמשתמשים בזה הרבה, זה נדיר שבאמת בסופו של דבר מגיעים לצורך, אבל זה די מרגיע לדעת שיש את האופציה. זה פשוט, והתוצאה היא כאילו לא עשינו את הטיפול. האזור השכיח ביותר להזרקה,
הוותיק ביותר, השכיח ביותר, הוא קמת הנזולביאלי, הקמת שבין האף לפה, באזור הזה, הוא מודגש גם בחיוך, הוא סוג של קמת הבאה. יחסית קל לתקן אותו בהזרקה לאורך קו הקמת הזה, מציגים הרבה פעמים בקלות תוצאה מאוד יפה. יש כאן עוד דוגמה, לקמת יחסית עמוק והשטחה מאוד מאוד יפה שלו. ובאמת בעבר ההתייחסות במילוי הייתה, בוא, אם יש קמת, בוא ונמלא אותו. זאת אומרת, זו התייחסות שעדיין קיימת, אבל העניין קצת השתכלל וקצת העמיק מאז. קמתים, אני לא אתעכב על זה, דוקטור מצ דיברה על זה הרבה, אבל קמתים עדינים עד עמוקים נובעים מסיבות שונות שקשורות בהזדקנות האור, גם מנפילה, הידקקות, גם מגרביטציה, וקמת עדין או בינוני אפשר באמת למלא. כשהקמת הוא עמוק, אנחנו כבר לפעמים צריכים הרמה יותר משמעותית. שימו לב לתמונה הזאת, זאת אותה אישה באיזה הדמיית מחשב, כצעירה וכמבוגרת, במחצית המבוגרת של הפנים אפשר לראות, זה לא בכך שהיא כל כך התקמתה, למרות שגם, אבל יש כאן צניחה, יש צניחה מאזור של באמת הידללות קצת של השומן ובאזור הלחי, וגם קצת של העצם במקום הזה, וכל המחצית הזו של הפנים צונחת קצת כלפי מטה. והתייחסות כאן תהיה באמת להסתכל על הצללים שנוצרים עם הצניחה הזאת ועל הנפח שעבד, ולאו דווקא למלא את הקמת, אלא להחזיר נפח בצורה טבעית ויפה. כאן אפשר לראות את זה שוב, ה-fat pads, קריות השומן הללו, גם מדקקות וגם צונחות כלפי מטה עם הגיל, והרבה פעמים הקמתים מסתדרים לפי זה, הצניחה היא באמת ככה מין סאגינג כזה של כל הפנים כלפי מטה. ופה הרמה יכולה מאוד בקלות יחסית לעזור. שוב, הדמיית מחשב של הנפילה הזו שמתרחשת באמת עם הגיל, עם הצניחה כלפי מטה. אז באמת השבת נפח במקום מילוי, דבר שיכול מאוד מאוד לעזור, ולתת תוצאה טבעית ויפה. וזה עושים על ידי מילוי בדרך כלל של אזור עצם הלחי, ולפעמים גם מוסיפים בכל זאת מילוי לקמת הנזולביאלי ועוברים ככה לכיוון התחתון. שוב דוגמה יפה מאוד למילוי יפה שכולל בעצם גם את השבת הנפח. אוקיי. אז באמת בשנים האחרונות עוברים יותר לגישה הזו, לא כך למלא אלא להחזיר נפח, דברים חדשים נוספים, אני תכף אפרט, הלחוש במזרק, ריבוש של חומרים וקנולות, נדבר רגע אחד על כל דבר, כל יש המון חומרים, יש היום אפילו יותר מהמספר שמצוין כאן, חומרים שמשווקות את החומצה היאלורונית, לא מדברת על חומרי מילוי אחרים, שבכלל יש עוד כמויות גדולות, רסטילן וטרסיאל וסטילאז' ג'ווידרם ועוד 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 ועוד, וכל הזמן יוצאות עוד חברות נוספות. יש חומרים עם יתרונות שונים, עם סמיכויות שונות, עם אינדיקציות שונות, יתרונות לכאן ולכאן. חומר המילוי שאנחנו משתמשים בו, והוא גם חומר על מילוי, אני חושבת שאני חושבת מאוד ותיק ומאוד בטוח, נקרא רסטילן. הוא נחשב לאיזשהו סטנדרט שכל חומר חדש שיוצא משווים אותו אליו, איך הוא יחסית לרסטילן, כמה הוא בטוח יחסית לרסטילן, כמה הוא סמיך, כמה הוא מחזיק וכולי יחסית לרסטילן. זה חומר שהוא מאושר FDA, הוא מאוד מאוד נוח לעבודה ותוצאות איתו, אני חושבת מאוד מאוד יפות. והוא, כמו רוב החומרים, למעשה בא בסמיכויות שונות. ככל שהחומר הוא סמיך יותר, אנחנו נשתמש ביותר להרמה ולעיצוב של הפנים, וככל שהחומר הוא דליל יותר, נשתמש פה יותר ככה להשטחה ולמילוי. זה, אני לא כך אכנס לדקויות הקטנות, אבל בהחלט חומר, משתמשים בחומר מסוים, לאזור מסוים ולאינדיקציה מסוימת. וזה אומר מזרק ספציפי של אותו תצוג של החומר לאינדיקציה מסוימת. ככל שהחומר סמיך יותר, הוא גם נשאר יותר זמן ברקמה, ככל שהוא דליל יותר, הוא מתפנה קצת יותר מהר. היום מקובל להוסיף לידוקאין, חומר הרדמה, לתוך המזרק של חומר המילוי. וזה בעצם יוצר לנו הלחוש, זאת אומרת, גם שמים חומר מלחש לפני, מורחים אמלה על
על הפנים של המטופל, של המטופלת, אבל גם יחד עם הזריקה הראשונה מוזרק חומר מילוי, ועם כל הזריקות שבלאחר מכן, והזריקות הבאות כבר כמעט ולא כואבות בגלל זה. היפרדות הרקמה היא כמעט וללא כאב. זה בהחלט יתרון גדול. לא כל חומרי המילוי מכילים בתוכם חומר הרדמה. ריסטילן בהחלט מכיל, חומר שאנחנו משתמשים בו כמו שאמרתי. אוקיי. ושימו לב כאן שוב לתוצאה היפה של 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 הרמה והוספת נפח בעקבות באמת שימוש ברסטילן לכל האזור הזה והכוונה הזו לביאלי וכל אזור הלחי. אוקיי. ותמונה נוספת שעוד שמדגימה את זה יפה מאוד. Okay. לפעמים התוצאה, זאת שאם אנחנו עושים פעילות גם עם משולבת, עם בוטוקס, עם מילוי, לפעמים גם עם לייזרים, התוצאה יכולה להיות מצד אחד עדינה מאוד אבל דרמטית ומאוד מאוד יפה, ככה טבעית ויפה באמת. מרמה קלה של עצמות עלי חיים, של זוויות הפה, קיבלה קצת בוטוק בין הגבות והמצח, תוצאה אני חושבת באמת, באמת יפה אצל האישה הזו. קנולה, הסגרתי קודם, מה זה קנולה? זאת צינורית גמישה כאן קטנטנה, דקיקה אבל ארוכה, שמוחדרת מתחת לאור, עושים דקירה קטנה עם אחת, אבל מחדירים צינורית ארוכה, ודרכה מזריקים את החומר לכל אורך הקמת. זה אומר שאנחנו לא צריכים לדקור יותר. דקרנו פעם אחת את כל האזור וזה הכל. זה גם פחות כואב וגם יש פחות דימומים. זה בהחלט יתרון, עבודה עם קנולות בהחלט נותנת יתרון גם מבחינת נוחות וגם מבחינת תופעות לוואי, זה דבר שהוא מאוד מומלץ. שימו לב כאן בסך הכל בדקירה אחת שהתבצע מהמקום הזה, עם החדרה של קנולה, תת אורית שהגיעה עד לכאן, יש כאן באמת תיקון יפה ומיידי כמעט, בלי כמעט שום סימן אחרי, זה מעבר לדמומיות שתחלוף בוודאי עד למחרת היום. ושוב, תיקון קמת הנזולביאלי וקמת המריונטה, קמת כביכול בובת חוטים, בתיקון עם קנולה, בדקירה אחת במקום הזה. Okay. יש הרבה אינדיקציות לחומרי מילוי, ראיתי לכם את העיקריות, אפשר להזריק לגב הידיים, אפשר להזריק גם לקמטי האישון שדיברנו עליהם מזוויות שונות, טיפול משולב של הקמטים האלה סביב הפה במילוי, בבוטוקס ובלייזר יכולים להביא לתוצאה נשאות מצוינת, לקמטי הצוואר והמחשוף אפשר לתת מילוי. לשקעים מתחת לעיניים, להדגשה יפה של קו הלסת. גם במקרה הזה חומר מילוי עדין מאוד, מאוד דליל, שמוזרק לטירטרף לשקעים שתחת העיניים, יכול לתת מראה רענן וצעיר, קיבלה גם תוספת לאזורים כאן בזוויות הפה. מילוי המחשוף ועצמות הבריח, מראה צעיר יותר, מורם יותר, רענן יותר, פשוט. שוב בגב הידיים, שדיברנו שמראות מאוד בקלות את ההזדקנות, אפשר מאוד מאוד לרענן באמצעות מספר הזרקות לאורך גב היד. אנחנו נחשוב על זה, יכול שבעתיד. אוקיי. ועוד אינדיקציות שונות ומשונות, ריבועים בבטן, עיבוי איבר המין הגברי, כיד הדמיון טובה לכם. אוקיי. מה חשוב לדעת בחומרי מילוי? less is more, פחות זה יותר, לא להגזים, לא להיות כמו אותן שחקניות הוליוודיות שככה נכנסו לזה קצת יותר מדי ואיבדו את המראה הטבעי שלהן. שימו לב לכמה דוגמיות מוכרות וכמה תאונות ככה שקרו להן בדרך, לא מומלץ. תלכו לרופא שאתם סומכים עליו, שיש לו עין טובה, שהוא עדין, ושהוא הולך ביחד איתכם למראה באמת צעיר וטבעי ולא מוגזם. אוקיי. עוד נדבר קצת על בוטולינום טוקסין או על בוטוקס. בוטוקס, טיפול נפוץ, ידוע, ככה
מקובל כבר לא מעט שנים. התחיל למעשה בתור ממצא מקרי אצל רופא עיניים שטיפלו בפזילה. בוטוקס לראשונה היה, במיוחד שזה חומר שמשתק שריר, שימש לטיפול בשרירים מכווצים מדי של העיניים שיצרו פזילה, ורופאי העיניים הראשונים בסוף שנות ה-70 שמו לב שיש גם השטחה של קמטים באזור, ככה במצח וסביב עיניים, ומשם הכל התחיל. בניגוד למילוי שמטפל בקמטים סטטיים שנובעים מצניחה וכולי, בוטוקס מטפל בקמטים דינמיים, בקמטים שנובעים מהתכווצות של השריר. דוגמה טובה היא השריר שבין הגבות, המבט הכועס, ככה. יש עוד הרבה דוגמאות שאני תכף אתן, אבל אלה קמטים שבמידה מסוימת קיימים כבר מגיל 20, אבל ככל שאנחנו מאמצים יותר את השריר, הקמטים נחרטים עוד יותר, זאת אומרת, עם השנים זה נחרט יותר ויותר, וזה נובע באמת מפעילות השריר שפשוט נצברת יותר ויותר. הבוטוליניום טוקסין, למעשה זה שם החומר, בוטוקס זה שם של אחת החברות המייצרות, הוא נוירוטוקסין, זאת אומרת שהוא רעלן שעובד על מערכת העצבים. הוא נוצר על ידי חיידק שנקרא קלוסטרידיום בוטולינום, והוא חוסם שחרור של נוירוטרנסמיטר, זה מתווך בין עצב לשריר שנקרא אצטיל חולין. יש 7 סוגים, מספרים מ-A-G, אבל אנחנו משתמשים רפואית רק בין בוטוליניום טוקסין A ובוטוליניום טוקסין B, וספציפית לגבי אסתטיקה אנחנו משתמשים רק ב-A. בארץ יש את בוטוקס ודיספורט, בחול כבר אושר לשימוש בוטוליניום טוקסין A חדש בשם קסאומין, יחסית דומים כולם, ומשמשים לאינדיקציות אסתטיות. אוקיי. איך הוא עובד? ממש בכמה מילים. זה קצה העצב וזה השריר. וכאן בשלפוחית הקטנה הזו נמצא המתווך שיוצא מקצה העצב ובעצם גורם להפעלה ולכיווץ של השריר. הוא עושה את זה בעזרת 2 חלבונים קטנים שעוזרים לו לצאת החוצה. הבוטוקס מפרק את החלבונים האלה. הנוירוטרנסמיטר לא יכול לצאת החוצה ולא יכול להפעיל את השריר, והשריר לא מתכווץ, השריר משתתק. זהו אפקט שהוא זמני כמובן, אבל למשך זמן מסוים, בדרך כלל 3 עד 4 חודשים, השריר לא יכול להתכווץ, ואנחנו מקבלים אור חלק. ההשטחה היא לא מיידית, לוקח לו קצת זמן לעבוד, בין 3 ל-10 ימים, והתוצאה נשמרת לבין 12-16 שבועות, וזה נכון רק למי שמתחילה להזריק, בוא נאמר, או למי שמתחיל להזריק, כי עם הזמן השריר הופך להיות חלש יותר, הוא מקבל שיתוק חוזר וחוזר, ומי שמקפיד להזריק, בוא נאמר, כל 3-4 חודשים, בסופו של דבר התדירות של ההזרקות וגם הכמות של החומר שהוא יצטרך להזריק תהיה פחותה יותר. מגיעים לרווחים של חצי שנה ומגיעים לכמות חומר קטנה יותר שמשיגה את אותה תוצאה. אלה הם השרירים העיקריים שמשמשים להזרקת בוטוקס, זאת אומרת, בעיקר משמש למחצית הפנים העליונה, גם לתחתונה, אבל בעיקר לעליונה, שרירי המצח, צידי העיניים ובין הגבות. למשל, בין הגבות, שוב, קמת הקעס, הקעס, האינדיקציה, אני חושבת, אולי נפוצה ביותר, 5 או 3 נקודות בשני השרירים כאן בין הגבות, הפרוסרוס והקורגייטור, מייצרים שיתוק מאוד יפה, שכולל גם השטחה של הקמת וגם פתיחה יפה של העיניים, כשהפפיים קצת צנוחים, כמובן שהם עושים את זה יותר מדי, אנחנו מקבל את המראה המתפלא, וצריך לעשות את זה במיקומים ובכמויות הנכונות. אז שימו לב כאן לתוצאה מאוד יפה, אצל כל 4 המטופלים האלה, גם השטחה של הקמת, בעצם זה בדרך כלל 2 החריצים האלה, ולפעמים חריץ נוסף כאן, וגם קצת פתיחה של העיניים, תוצאה טבעית ויפה. שוב דוגמה, קומפלקס השרירים האלה נקרא קומפלקס הגלבלה, שוב השטחה מאוד יפה אני חושבת. ודוגמה נוספת, מבט הכועס כבר הוא לא כל כך מצליח לייצר אותו. עוד אינדיקציה, די נפוצה, היא המצח, השטחה של קווים האורקיים שבמצח. הזרקה של מספר נקודות לרוחב המצח נותנת השטחה של הקמטים האלו. שימו לב כמה שזה נראה יפה.
ועוד דוגמה. צריך להכיר כאן טוב טוב את האנטומיה, כאן אפשר לעשות טעויות, וצריך שוב ללכת לרופא שיודע מה עושה, שמכיר את האנטומיה ואתם סומכים עליו. אם תלכו, אם לא תזריקו בצד הצדדי של הגבות, בחלק הצדדי של הגבות, אתם יכולים לקבל, אתם יכולים לקבל איזה קפיצה של הגבה החוצה. אם תזריקו במקומות הלא נכונים בחלק הצדדי של הגבות, העין יכולה ליפול. אז צריך לדעת מה עושים ולעשות את זה מאוד מאוד בזהירות, ושוב ללכת לרופא שזה תחום ההתמחות שלו, ובזה ואתם סומכים עליו שבהחלט הוא מכיר את אור הפנים ויודע מה הוא עושה. אבל התוצאה היא באמת מאוד מאוד יפה. אינדיקציה נוספת שכיחה, זוויות העיניים. זוויות העיניים כמתי הצחוק, שיש בהם חן, אבל לא כל האנשים אוהבים אותם. בשלוש או ארבע נקודות בכל צד אפשר לעשות השטחה מאוד יפה שלהם. זה גם קצת פותח את העין ועושה שתוצאה מאוד יפה. יש כאן דוגמה נוספת. בוטוקס לחלק התחתון של הפנים, גם דבר שאנחנו עושים. אור התפוס בסנטר, דבר שמציק להרבה אנשים, בעזרת זריקה או שתי זריקות בחלק התחתון של הסנטר, אפשר לעשות כאן השטחה יפה. עוד דוגמה. השטחה של קמטי הצוואר, כשהם נובעים באמת מקיבוץ שרירים שהוא משמעותי מדי באזורים האלה, אפשר לעשות השטחה יפה בהזרקה של מספר נקודות בוטוקס. קמטי הארנב בצידי העיניים משתתחים יפה בכמויות מאוד קטנות בצידי האף. גם לאזור המחשוף אפשר ככה קצת להשטיח את הקמטוטים הקטנים במרכז. אפילו הרמה של קצה האף, השריר שמוריד את האף יושב מתחת לאף, ובשיתוק שלו האף קצת יכול לעלות למעלה, וזה יכול אפילו להיראות כאילו הבן אדם תלוי כמובן בדיוק באנטומיית השרירים, אבל יש מצבים שזה ממש בא במקום ניתוח. זה הרמה הזאת מיישרת את הגוונון הקטן שיש כאן. ויש עוד שימושים שכבר חורגים אולי מרפואה אסתטית ספציפית, אז התייתר שעוד מעט דוקטור מידן תדבר, גרד, מיגרנות שזה אושר לאחרונה, אפילו השטחה של צלקות, ועוד די הרבה השימוש ככה מתרחב גם לתחומים אחרים ברפואה. אז גם בבוטוקס, בוא נאמר, less is more, להימנע מראה מוגזם, מתפלא, מראה המפיסטו, דוקטור ספוק, שאופייני בהזרקה לא נכונה. וזהו, וזה הכל.